סבבה. יש כבר אוטובוסים בדרך כלל שצריכים לעלות. שלום. אנחנו פוגשים בצומת אשקלון את שאר האוטובוסים שמגיעים מטייבה, באר שבע וירושלים, ואז אנחנו ממשיכים לנסוע דרומה. אנחנו נעצור גם בצומת יד מרדכי, ומשם ננסה להגיע לכיוון כרם שלום. You can come here if you like. That's my end. You can come here if you like. בינתיים רק פותחים את הרישיונות של הנהג. תגידי את זה לחגי מטר. אני לא מכירה פה. להוריד אותנו ואפילו לעצור ליד הכביש דרומה מצומת אשדוד. שלושה אוטובוסים, זה 150 איש. נכון. אמרו עד אשדוד לא לעצור בכלל. בסדר, אנחנו נבקש שם בתחנת דלק שנעצור ונחכה. את כולנו מחזירים צפונה לאשדוד. אמרו לנהגים שהם יחטפו קנס אם הם יעצרו בדרך, אם הם ייתנו לנו לרדת. אז אנחנו בתחנת דלק הראשונה שנראה באשדוד מתכנסים. אין לי מילים, אתה יודע, אין לי מילים. בסדר, מה? תיכנס לפה, מה? אסור לך להיכנס לפה? שייכנס, לא, באמת, יש גבול. מה הם אומרים? צו אלוף. צו אלוף? על שלושה אוטובוסים? צו אלוף זה על אזור, זה לא יכול להיות על שלושה אוטובוסים. לא, לא, אל תצלם אותי בבקשה. ננסה לאיים עליך, אנחנו רופאים לזכויות אדם נגן עליך אם יעשה משהו. האיש הזה, למרות דרגתו, עושה משהו לא חוקי כרגע, הוא מאיים עליך ומנסה ללחוץ עליך באמצעים לא חוקיים. הסברנו לכם בצורה חד משמעית. למי זה לא? שמה? על ידי היועץ המשפטי של המכון הדרומי, שאין אפשרות לתת לכם להמשיך. סיכום היה שאתם עוזבים צפונה מאשדוד. יש לנו יסוד סביר לחשוד שהכוונה שלכם היא להגיע למקום שאסור לכם להגיע אליו. אנחנו יודעים שכל הקבוצה הזאת יש לה מטרה אחת. המטרה של הקבוצה הזאת להגיע לכרם שלום, להגיע למקום שאסור להגיע אליו. ויש לנו חשש גם שתהיה הפרה לשלום הציבור. כל מקום שאני אחשוב שאתה הולך להפר את הסדר, נשברת לי הזכות. אז תגיד לי, אז תגיד לי, כל מקום, כל מדינת ישראל? אתם נוסעים לקריה, נכון? אנחנו יוצאים לקריה לחבור שם לאוטובוס שכבר מנהל משמרת מחאה שם. הסיבה שאנחנו לא מגיעים ליד מרדכי היא כי גם שם יש בלגן עם המשטרה וזה כנראה יהיה כמה דקות עד שיסלקו גם אותם. אז אין טעם שנעשה את הדרך לשם, עדיף שנחזק את אלה שבקריה. זהו, זה המצב כרגע.